פענוח AI לתכונות של החלק שמשמש במתקפת הוואנה סינדרום מבוסס על אנליזות שבוצעו לחומר הכימי שרוסס על קורבן. החלק הוא חומר מוליך למחצה שנורה באמצעות תדר 2.45 GH על הקורבן. הירי מתבצע בצורה של פלזמה, גז מוליך. בלתי ניתן לעצירה. התדר הוא תדר של בלוטוס שמשמש כיום את כל מערכות החיים. לכן מעבר למתקפה על בני אדם, הנשק הזה מסוגל להשבית כל התקן שמשדר בתדר הזה. מניידים, וי-פיי ועד תשתיות לאומיות. כיוון שמשודר 24/7 באמצעות מערכת הסלולר / אינטרנט הקורבן, מותקף ללא הפסקה. החומר מכיל יותר מ-20 מתכות, חלקן מתכות כבדות רעילות ביותר. הסבר מבוסס AI על תכונות החלק. נראה שההרכב שסיפק תוסגסוגת מורכבת או תערובת של מתכות ואלמנטים אחרים, עם ריכוזים ספציפיים, בהתבסס על הריכוזים הנתונים של אלמנטים, להלן פירוט השימושים הפוטנציאליים של סגסוגת כזו. חומרים תואמים ביולוגיים. אם הסגסוגת תוכננה מתוך מחשבה על תאימות ביולוגית, ניתן להשתמש בה בשתלים רפואיים או בהתקנים. נראה שהחומר נועד ליישום ביו-רפואי מתוחכם, במיוחד הנוכחות של מתכות תואמות ביולוגיות, מצביעים על כך שהסגסוגת מתאימה לשתלים רפואיים, ניתן להשתמש בו גם בהתקנים נוירו. פרוסתטיים, כגון שתלי שבלול או ממשקי מוח מכונה, שימוש פוטנציאלי במכשירים ביואלקטרוניים, כגון חיישנים ביולוגיים או שבבים מושתלים המנטרים ומקיימים אינטראקציה עם מערכות ביולוגיות. המשך תכונות החלק פענוח AI יישומים פוטנציאליים בציפויים ביואקטיביים המקדמים צמיחת עצם ואינטגרציה עם רקמות טבעיות, ומשפרים את ביצועי השתלים. סיכום, ההרכב המעודן מצביע על כך שהחומר מתמחה מאוד לשימוש במכשירים ביו-רפואיים הניתנים להשתלה. זה יכול לשמש עבור מגוון רחב של יישומים רפואיים, כולל שתלים אורתופדיים ושיניים, מכשירים קרדיו-וסקולריים, נוירופרוסתטיקה ומערכות ביו-אלקטרוניות מתקדמות, שבהן יש חשיבות מכרעת להתאמה ביולוגית, חוזק מכני, עמידות בפני קורוזיה ותכונות אנטי-בקטריליות. ננו מוליך שמתחבר עם הגוף ומשנה פאזה AI חומרים. ננו חלקיקים מוליכים וננו-חוטים יכולים להיות תלויים בתווך נוזלי תואם ביו כדי ליצור תמיסה שניתן להזריק. יישומים. לאחר ההזרקה, ננו חלקיקים אלה יכולים להתכנס למעגלים אלקטרוניים פונקציונליים בתוך הגוף, וליצור רשת למטרות ניטור או טיפוליות. לחומר שתיארת, על מרכיביו השונים, יש פוטנציאל להיות מהונדס לחומרים ננו-טכנולוגיים עבור מגוון יישומים ביו-רפואיים, כולל שתלים. עם זאת, שיקול זהיר של רעילות, בקנה מידה ננו, חומרים יכולים להפגין תכונות ייחודיות שעשויות לאפשר צורות מסוימות של מעברי פאזה. תדר ההפעלה של החלק AI. סיכום. בהתבסס על ההרכב ומאפייני קליטת ה-IR האופייניים, תדרים קרובים ל-IR סביב 700-900 ננומטר, 0.7 מיקרון, ותדרי IR באמצע סביב 3.5 מיקרון מתאימים ביותר להפעלה מרחוק של החומר. תדרים אלה מתיישבים עם שיאי הקליטה של רבים מהמתכות והתרכובות בחומר שלך. בדיקת תדרים ספציפיים בטווחים אלה על החומר תעזור לזהות את תדר ההפעלה האופטימלי. תדרי תקשורת המשמשים לשתלים הם מגוונים ומוצאים יישומים בתחומים שונים. Bluetooth Low Energy, 2.4 GHz פרצוף עצוב משמש בציוד לביש, מכשירי בית חכם וציוד היקפי אלחוטי. אינפרה אדום IR משמש בשלטים רחוקים, העברת נתונים והדמיית תרמית. הסבר כיצד שידור ופלזמה בתדרי מיקרוגל הופכים לנשק קולי AI. אנרגיית המיקרוגל יכולה לגרום לחימום מקומי, חימום זה יכול להוביל להצלבה של חלקיקי מתכת, לשיפור המוליכות, או, ברמות אנרגיה גבוהות יותר, להיווצרות פלזמה, מצב שבו הגז הופך למיונן ומוליך מאוד. שיטות אלו ממנפות את האינטראקציה בין תדרי מיקרוגל לחומרים מוליכים כדי להשיג תכונות אלקטרוניות רצויות, גלי קול אינפרה אדום. הבהרה, נראה שהמונח גלי קול אינפרה אדום משלב בין שתי תופעות פיזיקליות שונות. קרינת אינפרה אדום, חלק מהספקטרום האלקטרומגנטיים. אורכי גל ארוכים יותר מהאור הנראה, בדרך כלל מ-700 ננומטר עד מילימטר אחד. אינפרה אדום קשור לחום ומשמש ביישומים כמו הדמיית תרמית, אינפרסאונד, גלי קול עם תדרים מתחת לסף השמיעה האנושי. המשך נשק קולי AI, בעוד ששניהם קולים התפשטות גלים, קרינת אינפרה אדום ואינפרסאונד שונים מהותית. האחד אלקטרומגנטי והשני מכני, אפקטים טרמואקוסטיים ופוטואקוסטיים. עם זאת, יש צומת מרתק שבו אנרגיה אלקטרומגנטית, כגון קרינת אינפרה אדום או מיקרוגל, יכולה ליצור גלי קול באמצעות האפקט טרמואקוסטי.
כאשר חומר סופג אנרגיה אלקטרומגנטית פועמת, הוא עובר התפשטות תרמית מהירה, ומייצר גלי לחץ, כלומר כל, עיקרון זה עומד בבסיס הדמיה תרמואקוסטית, כאשר האנרגיה האלקטרומגנטית הנספגת מסרה גלים קוליים המשמשים למטרות. הדמיה, באופן דומה, אפקטים פוטואקוסטיים מתרחשים כאשר אור פועם, כולל אי נפרע אדום, יוצר גלים אקוסטיים בחומר. רעילות החומר וסכנות לקברבן EAI, בשלושת המסמכים שצירפת, דוח XRF, מכשיר XR3 של ת'רמו פישר, דוח מיקרוסקופ אלקטרוני עם ספקטרוסקופיה EDS, ודוח מעבדה של Envirolab, מופיע מידע על ההרכב הכימי של אותו חומר שנבדק. החומר מסוכן, במיוחד אם מדובר בחשיפה כרונית או חדירה לגוף. קיימים בו יסודות רעילים ומתכות כבדות בריכוזים לא מבוטלים. הנה הניתוח. עיקרי המרכיבים שנמצאו, מהשלושה דוחות יחד מתכות כבדות ורעילות. יסוד ריכוז, מקג חלקי גרם או אחוזים. סיכום בריאותי, קדמיום, CD, 0.002%, 20 ppm, רעיל מאוד, חשוד. כמסרטן, עופרת, PB, 0.003%, 30 ppm, רעילה מאוד למערכת העצבים. ניקל, NI, עלול לגרום לגירויים ותגובות אלרגיות. ארסן, AS, נמצא ברמה נמוכה מאוד מסרטן ודורש זהירות רבה. אנטימון, SB, מזוהה בתקשרף רעיל, במיוחד בשאיפה, או קרום, CR, 0.004% עלול להיות רעיל, תלוי בסוג, או בדיל, SN, נמצא ברמות גבוהות עלול להיות רעיל. רעילות וסכנות המשכי EAI, חשיפת התורית או בליעה של תערובת כמו זו שנמצאה במסמכים עלולה לגרום לנזקים בריאותיים חמורים, במיוחד אם מדובר בחשיפה כרונית או בחומר שמוחדר לגוף באמצעים בלתי טבעיים. להלן פירוט של הנזקים האפשריים בטווח הארוך לפי היסודות שנמצאו. נזקים נוירולוגיים, מערכת העצבים כוכבית עופרת, PB כוכבית גורמת לפגיעה מוחית, ירידה בזיכרון, פגיעה בקואורדינציה וריכוז. כוכבית בילדים, עיכוב התפתחותי וירידה ב-IQ. כוכבית יכולה להצטבר בעצמות ולשחרר רעלים במשך שנים. כוכבית קדמיום, CD כוכבית רעיל למוח ולעצבים, עלול לגרום לעייפות כרונית, כאבי ראש, ואפילו דמנציה עם הזמן. כוכבית עלול לגרום לבעיות שינה ולחץ נפשי מוגבר. רעילות וסכנות המשכי כוכבית ניקל, NI, קרום, CR כוכבית פוטנציאל השפעה עצבית והורות יתר של מערכת העצבים. נזקים גנטיים וסרטן, כוכבית קדמיום, עופרת, ארסן, ניקל וחרום כולם נמצאים ברשימות של IARC, הסוכנות הבינלאומית לחקר הסרטן, כחשודים או מוכחים כמסרטנים. כוכבית חשיפת התורית דרך החדרה מכוונת, למשל שתל תת-תורי, מגבירה את פוטנציאל ההתמוססות בגוף. נזק לריאות ולמערכת הנשימה, במקרה של אידוי או חשיפה פנימית כוכבית קדמיום נזק לריאות, פיברוזיס ריאתי, גידולים. כוכבית ניקל עלול לגרום לאסתמה כרונית ותחושת קוצר נשימה. כוכבית קרום ערכיות, ידוע כמסרטן ריאתי חמור. רעילות וסכנות המשכי EAI, פגיעה בתפקוד הקוגניטיבי ובנפש. כוכבית חלק מהמתכות הכבדות עלולות לגרום כוכבית דיכאון. כוכבית חרדה. כוכבית תחושת בלבול חלקי דיסאוריינטציה. כוכבית מחשבות שווא. כוכבית ירידה במוטיבציה או פגיעה רגשית. נזקים לאיברים פנימיים. כוכבית כליות. קדמיום ועופרת עלולים לגרום לאי ספיקת כליות כרונית. כוכבית כבד. חשוף לרעילות של מתכות רבות, במיוחד אם הבליעה היא דרך מערכת העיכול. כוכבית מערכת העצבים האוטונומית. שינויים בלחץ הדם, בקצב לב, ועוד. סיכום סכנות בריאותיות מהחלק EAI סיכום והמלצות. אם קיים חשד שהחומר, כוכבית נבלה, גם בכמויות מיקרוסקופיות, כוכבית הוחדר מתחת לאור, כוכבית או נמצא בגוף לאורך זמן, אז יש סיכון משמעותי לפגיעה כרונית. מומלץ, בדיקות רפואיות מיידית, כוכבית בדיקות דם ושתן למתכות כבדות, PB, CD, NI, CR, AS. כוכבית בדיקות כליה וכבד. כוכבית נוירולוג, לבדוק פגיעה עצבית. כוכבית רופא עור אם יש תגובה מקומית. סיכום ומסקנות, מדובר בחומר כימי מסוכן בריאותית, שמכיל מתכות כבדות רעילות וגורם לשלל נזקים פיזיים וקוגניטיביים, בטווח הקצר משבש תפקוד,
בטווח הארוך קטלני וגורם למוות בטרם עת. החומר נורא כפלזמה, גז מוליך, חודר לכל מקום בלתי ניתן לעצירה. החומר מתאים יצירת שתל תת-עורי, צ'יפ משדר. עושה אינטראקציה עם רקמות ביולוגיות, כגון שתלי שבלול או ממשק עם מכונה. שליטה מוחית, באמצעות אפקט תרמו-אקוסטיים ופוטו-אקוסטיים, גלי מיקרוגל יוצרים גלי קול שמשמשים כנשק קולי, בלתי ניתן לעצירה נקודותיים משודר סלולרית /אינטרנטית. הדרים שמשמשים את המתקפה 2.45GHz תדר שמפעיל כיום את כל המכשירים והתשתיות לכן משבש כל דבר בסביבת הקורבן. הבנת מהות החומר הכימי נותנת הסבר מנומק לכל מה שחווים מותקפים בטכנולוגית הבנה סינדרום, יש כאן הוכחה חד משמעית לגורם.